איזה זכות. ערב טוב, חברים וחברות, איזה זכות. כל אחד ואחת פה, מתנה גדולה. אז אנחנו ממש 3 ימים לפני ראש השנה, פלא גדול. האמת שהכנתי שיעור היום, היה לי משהו מיוחד, אף פעם לא קורה לי כזה דבר. הייתי ממש, הספקתי להכין את השיעור במוקדם, והייתי בנחת כזאתי, ממש, ואני תמיד לפני שאני ככה מראה את השיעור לאשתי, לשאול אותה אם יש לה איזה משהו להגיד לי, אולי לשנות משהו קטן, אני תמיד מגיע קצת מפחד, כי אשתי לפעמים היא תופסת אותי על חם, אז אמרה לי, תקשיב, אתה לא יכול להעביר את השיעור הזה. אמרתי, את לא יכולה להגיד לי את זה. הכנתי את כל השיעור והייתי בנחת. אמרה לי, כן, אבל זה לא שיעור שמתאים לראש השנה. זה שיעור נפלא, והוא לא מתאים 3 ימים לפני ראש השנה. וממש נפלו פניי. אני חושב שזה אחד מהפעמים שיצא לי שיעור בכזה צורה פשוטה. ואז באמת בהכוונתה של אשתי היקרה, הכנתי שיעור חדש. לגמרי. שזה בעצם מה ש... שבעצם הנושא שלו זה ממש להתכונן לראש השנה. פשוט הזכירה לי איך ראש השנה נראה. ואז באמת נזכרתי. אנחנו נמצאים בראש השנה, כל שנה ושנה. למעשה זה כבר מתחיל קצת לפני ראש השנה, השאלה איפה אני הולך להיות בראש השנה. וברוך השם, יהודים שומרי תורה ומצוות זה פלא גדול. יש להם מין התמודדות קלסטרופובית בחגים. הם יודעים שהם לא יכולים לבוא לאיזו ארוחה בכיף שלהם. זאת אומרת, זה... וגם ראש השנה תופס איזה משקל כזה של judgment day, השתבח שמו. והשילוב הזה שגם אתה יודע שהמקום שאתה הולך להגיע אליו זה מקום שאתה צריך להתחייב להיות בו 48 שעות. ובנוסף לזה, הידיעה שזה ה-judgment day, השתבח שמו. אז זה יכול להיות מאתגר את החוויה. ואנחנו בתפילה שהיום הרת עולם, היום משהו טוב יקרה. משהו טוב קורה. זה הבקשה הגדולה שיש לי. בעצם גם לרפא לעצמי בכלל את החגים. בעצם החגים עצמם הם זקוקים לריפוי. חג זה זמן מבחינה רוחנית, זמן מאוד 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 מיוחד. אבל מבחינה נפשית, זה התמודדות שזקוקה למרפא. כיוון שבחג אנחנו נמצאים במרק קוונטים, קוראת לזה אשתי, מרק קוונטים של קרובי משפחה. יש לך אנשים שיש לך איתם עניין פתור או לא פתור במהלך החיים, והוא מתחזק לו בזמן החג. או מין מפגש כזה עם החברים שלך, או עם האנשים שלידך. בכל מקרה אנחנו נמצאים באיזשהו סוג של מרחב שהוא מיוחד. אנחנו מנסים לראות איפה אני הולך להיות בראש השנה בחג, ואנחנו בוחרים לעצמנו את המקום שנראה לנו הכי טוב באותו רגע, אבל, ואז אנחנו מודיעים שאנחנו באים, ואז אנחנו אומרים, אבל יש מקום אולי יותר טוב שיכולתי להגיד שאני אהיה בו. כבר התחייבתי, ופתאום עולים כל מיני קולות, ואתה מתלבט עוד לפני זה, האם אתה תקשיב לרצון שלך, או לריצוי שלך, איפה אתה הולך להיות בראש השנה הזה, האם אתה הולך עם המצפון שלך, או עם המצפן שלך, מה אתה הולך לעשות עם עצמך, בתוך היומיים האלה. בכל מקרה, מה שלא תבחר, זה יכול להרגיע, תהיה לך את ההתמודדות הזאת, בתחילת החג. יש בכל שנה איזושהי נקודה
שאני יכול לזהות נקודה של שמחה וגם נקודה של גלות. זאת אומרת, אני לא צריך להיבהל מזה, כיוון שגם במהלך החיים שלנו אנחנו פוגשים חלקים של שמחה, חלקים של חירות, חלקים שהם השתחררו וחלקים שהם עוד לא השתחררו. ממש ככה. החלקים שהשתחררו, אנחנו אומרים עליהם תודה רבה. תודה רבה. והחלקים שעוד לא השתחררו, אנחנו אומרים עליהם בבקשה. בבקשה. זה ממש הנקודה שלנו. המקומות האלה, אלה מקומות שבחגים אנחנו פוגשים אותם יותר חזק, ובפרט בראש השנה שהוא גם יותר ארוך, והוא גם מפגיש אותי עם המקומות האלה. רציתי בעצם לעבור על כל החג, ככה, בתחילתו. בעצם יש לי איזו בקשה מסוימת להישאר על ציר אוהב. יש מקומות מסוימים שבהם יותר קל לי להיות בציר של אהבה. ציר של אהבה זה מציאות שאתה פוגש בן אדם שאתה אוהב אותו והוא אוהב אותך. בן אדם שיותר קשה לך איתו ביום יום, אתה פשוט לוקח את הרגליים והולך. אבל פה עכשיו אנחנו נמצאים כמה וכמה סעודות ביחד, ויש לי עניין להשאיר את הלב שלי פתוח מכל מיני ומיני מקומות, מכל מיני ומיני שאלות, תלוי איפה בחרת להיות בחג, או כל מיני ומיני סיטואציות כאלה ואחרות. במרחב של ראש השנה, בכלל זה מרחב שקורה בקידוש, בסעודה, בשבת, בחגים, יש מושג שנקרא הקידוש. הקידוש זה בעצם מרחב שאני מחליט לקדש אותו. יש לי בהתחלה, כשאני מגיע למרחב של חג, אז החוויה הראשונה שלי אומרת, איך אני בורח מפה? במקום הלא מודע שלי, אז הדרך הכי פשוטה לברוח ממקומות ולהישאר שם, זה להעביר את כל המערכת הפנימית למצב טיסה. פלא גדול. שמצב טיסה זה בעצם אומר, אני פה, אבל אני לא לגמרי פה. יש לי איזה מין מבט חצי מהוע כלפי המציאות. אני מחייך איזה חיוך נחמד. אני עונה כששואלים אותי. אני שואל כשמחכים שאני אשאל משהו. ואני סך הכל רק מנסה שלא יתפסו אותי על חם שאני למצב טיסה. אני גם יודע לענות על שלושת המילים האחרונות שהבן אדם שדיבר איתי. זה נקרא נים מלונים במצב רוחני. אני חצי מנמנם, חצי פה. פלא גדול. פלא גדול. הנה, שוי מצרח מגיע מרחוק. המצב הזה בעצם שאני בוחר להיות בו בהרבה הרבה הרבה מהמפגשים, במיוחד מפגשים עתיקים. מפגש עתיק זה מפגש עם אנשים שאני מכיר אותם מלפני הרבה שנים. זאת אומרת שהמערכת לא התקנה את עצמה בתוך המפגש הזה. הם עדיין מתייחסים אליי, כמו שהם מתייחסים אליי בגיל 12, 13, 6, 4, 3, 2, 1. לא הותקן המצב של, מצב של השנים, כן? ולכן זה נקרא מפגש עתיק. מפגש עתיק. מפגש עתיק, בדרך כלל, אני מנסה כל כך לשמור על הלב שלי, שאני פשוט אומר, תן לי לעבור עכשיו את המצב הזה, וגמרנו. מה הבעיה בעצם בלעבור יומיים שהם חסרי נוכחות, שאנחנו משלמים על זה ביוקר? זאת אומרת, אחרי יומיים של חוסר נוכחות של עצמי מעצמי, לוקח עוד שבוע להחזיר את עצמי לעצמי. לפחות לי זה קורה ככה. זה קצת כמו חוויה של שני, של זוג שמצאים עדיין בחוסר ביטחון אחד מהשני, מצאים באיזה מין סיטואציה חברתית, וכל אחד אף לו לאיזה מקום אחר, ומרגישים רחוקים, רחוקים, רחוקים. ואחרי זה שהם יוצאים מהמקום הזה, אז הם מסתכלים אחד על השני במין מבט כזה של, ככה, אני לא מכיר אותך. אני לא מכיר אותך. ככה. מין מבט כזה של זרות, של ניכור. אותו מבט של זרות ושל ניכור. אותו מבט של זרות וניכור,
אני יכול לפגוש ביני לבין עצמי. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים לשחק עם הלב שלנו ולחבות אותו, כי אנחנו יודעים שכל פעם שאנחנו מחבים את הלב, זה כואב לו, זה אקט אלים. הניסיון שלנו, הרצון שלנו, הוא להצליח ליצור כמה שיותר מצבים בהם הלב מוכן להיות, יכול להיות שותף בתוך המערכת. וזה נקרא הקידוש. הקידוש זה בעצם אומר, אני מוכן לקדש את המרחב שבו אני נמצא, להבין שזה מרחב שאני נמצא בו, אז אני הולך להיות פה. ואיך זה מתבטא שאני אוכל להיות במרחב שאני נמצא בו? בראש השנה, אחד מהדברים שאנחנו מתבקשים הרבה הרבה בחינות, זה להיות נאמנים ברמת האמת והכנות לקול שלנו. זה רמת הקול, לשמוע קול שופר. זאת אומרת, אני רוצה לשמוע את הקול שופר שלך, ותן לי להשמיע את הקול שופר שלי. זה לא ברמת המילים, ברמת המידע, אלא ברמה יותר עמוקה, ברמת הקול. אני יכול לזהות את חוסר הנוכחות שלי בצורה של, של הקול שלי. אם הקול שלי יוצא בעצם קול אמיתי, זה נשמע. אם הקול שלי הוא עובר זיוף, זה גם נשמע. לי לפחות זה נשמע. אני יכול לזהות על עצמי כשהקול שלי הוא לא, הוא מאבד את האותנטיות שלו, את החיבור שלו. זה דבר מאוד מאוד מאתגר להצליח להיות עם קול אותנטי במהלך ראש השנה, במהלך החג, לשמוע קול שופר. זה דבר מאתגר. איך אני יכול להצליח להיות אמיתי? אני מגיע לחג ואני מזהה שכמה וכמה אנשים שנמצאים ליד השולחן הם אנשים שאני נזקק לידם. אני מוצא את עצמי נזקק ליד האנשים האלה. למה אני נזקק? אני נזקק לאהבה, אני נזקק לאישור, אני נזקק לזה שיגידו לי שאני בסדר, שאני בן אדם בסדר, שאני בעניין. אני יושב ליד השולחן ואני אומר, רק תגידו לי שאני בסדר, והם בפשטות מדי פעם אומרים לי שאני בסדר, ומדי פעם אומרים לי שאני לא בסדר, אני מהבהב, עולה ויורד. וכדי להצליח להוציא מהם 100% בסדר, אני צריך קצת לשנות את עצמי. לשנות את מי שאני, כדי לקבל את האישור. וכשאני מקבל את האישור מבן אדם שאני זקוק לאישור שלו, זאת חוויה, איזה כיף. חוויה טובה כזאתי. כן. חוויה שצריכים להיגמל ממנה. אז זה לא פשוט להפסיק להזדקק לאישור בסעודה אחת של ראש השנה. אבל אם אני מצליח, המעט שאני מצליח, רגע לפני שאני יושב עם הבן אדם הזה, אני מסתכל עליו ואני אומר לעצמי, אני לא זקוק לאישור שלך. אני אומר את זה בלי הרמת השפתיים, רק במבט עיניים. אני מסתכל עליו ובפנים אני אומר לו ככה. כזה, ובפנים אני אומר לו, אני לא זקוק לאישור שלך. ואז הוא אומר לי, מה שלומך? ואני אגיד לו, בסדר, תודה רבה. אני יכול לספר לו את עצמי, כי כשאני לא זקוק לאישור של הבן אדם שנמצא לידי, אני יכול להרשות לעצמי להיות אני, בלי לבדוק איך הוא מרגיש לגבי זה. איזה שחרור מדהים זה להגיע ככה לחג. אני מביא פה רף נורא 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 גבוה, גם בשבילי. ואני אומר את זה כמציאות שהיא מבקשת, היא מבקשת שיראו אותה, את המציאות הזאת. כי בכל פעם, אני יכול להגיד את זה על עצמי, שבכל פעם שזה קורה לי, משהו בפנים מסכים לרפא. ממש ככה. משהו בי מסכים דווקא לאהוב. כשאני לא נזקק לאהבה של הבן אדם שלידי, ואני מסכים לקחת את כל הצורך שלי באהבה מעצמי לעצמי, מהבורא ישירות אליי, מעצמי ישירות אליי, אני יכול לאהוב את הבן אדם שלידי. כשאני זקוק לאישור שלו, אני לא יכול לאהוב אותו. אז אני יושב שם על השולחן, ליד השולחן, מסתכל על הבן אדם מצד ימין, בן אדם מצד שמאל, קשרים עתיקים מאוד.
ואני לאט לאט מפטר את כל האנשים האלה מלהיות אלה שנותנים לי אישור. זאת חוויה מספר אחד שאני עושה כשאני יושב ליד השולחן בראש השנה אחרי הקידוש. אני דופק מבטים לכל אחד ואחת ממי שנמצא. זה מאפשר לי להיות אמיתי, ואמת מביאה איתה אהבה. שקר מביא איתו חוסר אהבה ועצב וכל מיני צרכים שלי בעצם לטוס מפה, לא להיות פה, להתנתק, להרגיש כמו חוויה שהיא חוויה לא בשליטתי, לא באחריותי, שאני לא נמצא בה. אחרי הקידוש מתחילים הסימנים, ויש מצווה להרבות בסימנים, פלא גדול. הסימנים זה משהו שאנחנו בעצם מנסים לפענח אותו בכל ימות השנה. אנחנו מנסים לקרוא את הסימנים. זאת אומרת, אני מנסה לראות אם הנוכחות שלי במקום, אם היא לא במקום. הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, שזה חשוב לדעת לקרוא סימנים, כי העולם הוא בנוי בצורה של רבדים על רבדים. זאת אומרת, ברגע שאני לא יודע לקרוא את הסימנים, אז אני יכול להיות מאוד מאוד פוגני. מצד שני, כשאני קורא את הסימנים בצורה יותר מדי רגישה, או יותר מדי רגישה זה לא המילה, פחות מדי אוהבת, זאת אומרת, כשאני לא מאמין בסימנים, אני לא קורא אותם נכון אף פעם. כשאני לא מאמין בסימנים, אני בעצם מאמין שכל הסימנים הם לנגדי. זאת אומרת, אני יושב עם בן אדם ואני אומר לו, אתה לא אוהב אותי. אומר לי, למה אתה אומר את זה? כי עשית לי סימן כזה או אחר. לקרוא את הסימנים נכון, זה להאמין באהבה של הבן אדם שנמצא לידי. להאמין שהעולם אוהב אותי. להאמין שהבורא אוהב אותי. להצליח לקרוא את הסימנים, בראש השנה, אני קודם כל עושה ריסטארט לסימנים. אני מאתחל אותם. אני הופך את כל הסימנים לטובים. אני לוקח בננה שנזכה להתבוננות טובה. אני לוקח אספרגוס. חייב לצאת מזה משהו טוב. שלא נהיה... לוקח תמר שיתמו אויבינו. שירבו זכויותינו כרימון. קרא רוע גזר דיננו. בעצם את הרוע שאנחנו בעצמנו גם דנים את עצמנו. אנחנו מבקשים שהיא קרה. אני בעצם עכשיו מסכים לכתוב את הסימנים כדי שאני אוכל לקרוא אותם מחדש במשך כל השנה. פלא גדול. שלום עליכם. וחז"ל אומרים, מצווה להרבות בסימנים, הכוונה שכל החג, כל היומיים האלה, אני יכול ללכת על הדבר הזה, לא רק בתוך הסעודה. כל תנועה שקורית לי, אני מחבר אותה כסימן טוב. יש, למשל, זה עניין להצליח לקום, להיות ער בחצי הראשון של היום. הצלחתי להיות בחצי הראשון של היום ער, זה מדהים. אבל מה קורה אם לא הצלחתי? אני יכול לקחת את זה כסימן טוב, אם אני אחליט. זה פלא גדול. זאת אומרת שיש לי את היכולת לכתוב את הסימנים שאחרי זה אני הולך לקרוא אותם במהלך השנה. יש לי יכולת לפרש את הדברים מתוך ערך עצמי, מתוך ביטחון עצמי. יש לי בקשה עמוקה להצליח לקרוא את הסימנים מחדש בצורה שהיא טובה. כשאני קורא את הסימנים בצורה שגויה, זאת אומרת אני לא קורא את הסימנים נכון, אני לא מצליח לקרוא אותם נכון, אז אני מאבד קהות חושים לסימנים, ואז או שבעצם אני נמנע מלעשות כל דבר מפחד התחייה, או שאני עושה דברים בצורה שהיא פשוט לא קשובה בעליל. זאת אומרת, אני פשוט מסתער למקומות בלי להיות קשוב לסימנים. הסימנים הם קצת כמו המציאות. קצת כמו המציאות. משל לאחד שהוא מנגן בלהקה,
אני אוהב להביא את המשל הזה, ויש לו טוף כזה רציני ביותר, והלהקה מנגנת בתיאום מופלא אחד עם השני, והוא פתאום מביא בטוף בצורה שהיא קודחת ביותר, קודחת פלוס, ואחרי זה, כשכולם כבר גמורים לגמרי מעייפות מתוך הצרימה הזאת, הוא אומר, וואו, זה היה טוב, אה? מחר ניפגש שוב פעם. כן, בטח, ניפגש שוב פעם. זה מציאות שאני לא מקשיב לסימנים, זאת אומרת שאין לי את הרגישות הזאת להצליח לחוש את מה שקורה מסביבי. וכדי לחוש את מה שקורה מסביבי, אני חייב קודם כל לעשות התחול למערכת שלי. זאת אומרת, קודם כל להבין שהסימנים הם באים לטובתי. אין לך סימן שהוא בא לרעתך. ואני לומד לאט לאט שהם חלק לפעול איך אני פועל איתם במרחב של העולם. זה מה שאני עובד בהתחלה של ראש השנה, בתנועה של הסימנים. אני מאתחל את הסימנים לכיוון שאני אלמד להכיר אותם בצורה רגישה אבל אמיתית. זאת אומרת, לא רגישה שהרגישות הזאת תגרום לי להימנע מפחד התחייה, ולא רגישה שתגרום לי לא להקשיב לסימנים ואחרי זה פשוט להתאבד על המציאות, לא להקשיב אליה ולרסס אותה בנוכחות לא נוכחת. אז יש לנו את התפילה של ראש השנה לשמוע כל שופר. זאת אומרת, כל רגע שבו אני מצליח לדבר את האמת שלי, שהקול שלי הוא יוצא מהגרון שלי, ויוצא מהריאות שלי, ויוצא מהאישיות שלי, מהמרחבים העליונים שלי, שזה קודקוד המוח, ומרחבים התחתונים שלי, שזה קצות הרגליים. ככל שיותר אני כולל את האישיות שלי בתוך המרחב, ומצליח להביא אותה, היא מתבטאת בקול שלי. כל אחד מאיתנו, כל אחת מאיתנו, כשאני מדבר את עצמי, אני מדבר את כל עצמותיי. כל עצמותיי תאמרנה. זאת אומרת, זה מתבטא בכל. זה משהו שהוא מתבטא ברמת הקול שלי. וככל שאני יותר רגיש לדבר הזה, ככל שהקול שלי יותר אותנטי, אז ההוויה שלי יותר אותנטית. ובראש השנה, אנחנו מצווים לשמוע קול שופר. וגם להשמיע את הקול של השופר שלנו. פלא גדול. מגיע הבוקר, מי שהולך לתפילות, אז יש את המרחב שנקרא הסידור. סידור זה חתיכת מרחב שצריך לראות איך פועלים איתו. לי במשך הרבה שנים היה קושי מסוים להצליח להתפלל דרך הסידור, למדתי איך להתפלל, ואז היה לי קשה להתפלל דרך הסידור. כשאני לומד לעבוד עם הסידור, אני בעצם לומד לעבוד עם המילים. אני יכול לקחת במהלך התפילה משפט אחד ופשוט להתכסות בתוך המשפט הזה. המתנה המומלצת שאני ממליץ עליה בחום בדבר הזה, זה שים עליך איזה בגד ותיצור אינטימיות עם עצמך במהלך החג. אם אתה נמצא במקום ציבורי כמו בית כנסת, אז האמת שהגברים די הסתדרו על תלית, זה ממש מין בגד שאתה יכול פשוט להתחבא בתוכו, אבל יש בגדים אלטרנטיביים שאפשר ליצור גם לנשים הקדושות, בין אם זה במרחב ציבורי ובין אם זה במרחב אישי, פשוט להצליח ליצור אינטימיות עם עצמך, במהלך של תפילה. תמצא לך משפט להתכסות בתוכו. אחד מהתפילות של ראש השנה, עד שתוציא לאור משפטנו. קדוש, פלא גדול. לכל אחד מאיתנו יש את המשפט שלו, את הדיבור שלו, את הסי שלו, זה פלא גדול. יש לנו את המשפט שלנו לכל השנה, יש את המשפט שלנו למרחב החיים, ויש לנו את המשפט עכשיו בתפילה שמתעורר לי, שהוא כאילו מקבל מרקר. כשאני מצליח לחפש את המשפט הזה, אז אני משקיע את הכוחות שלי באיזה נקודה מסוימת שאני מזהה ששם אני רוצה עכשיו לנוח. פה אני רוצה להתכסות, פה אני רוצה להתרגש. אני לא מעיין בו ברובד השכל, אלא אני מעיין בו ברובד הלב. אני מסכים להיות בנוכחות עם המשפט הזה, עם המילה הזאת. אני נותן למשפט הזה עכשיו
לרפא אותי, כי אני מצליח למצוא את עצמי בתוך המשפט הזה. יש פה השקה מסוימת. עד שתוציא כאור משפטנו. ככל שאני לומד לעשות את זה, זה יכול לאפשר לי להיות נוכח גם במציאות שהיא לא לגמרי מתאימה לי בבחוץ שלה. יש לי עדיין את האפשרות ליצור את האינטימיות הזאת. פלא גדול. הרגע בראש השנה זה התקיעה בשופר. זה בעצם רגע של שינוי, רגע של היפוך, רגע של מהפכים. זה רגע שהוא מאוד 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 יקר במהלך החיים. והתקיעה בשופר היא רגע של מהפך. רגע שאני מצליח להפך משהו מצד אחד לצד שני. השופר זה בעצם להצליח להחזיק בקונפליקט של החיים שלי. כי השופר עצמו הוא נוקשה והוא מעוקל ומסובך, וכמה שיותר עגול וכפוף זה יותר טוב. ומצד שני הקול שיוצא מהשופר הוא נורא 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 פשוט ועמוק ונקי. זה בעצם להצליח להחזיק נשיאת הפכים בתוכי. מצד אחד אני מנסה להחזיק בצד הפשוט שלי, ומצד שני אני מנסה להחזיק בצד המורכב שלי. אני יודע שאני זקוק לנשיאת ההפכים של שני הצדדים האלה בתוכי. אני זקוק למורכב ולמסובך אפילו, ואני זקוק לפשוט, כי גם הפשוט וגם המורכב הם חלק בלתי נפרד מהאישיות שלי. כשאני מנסה להיות פשוט, אז הצד המורכב שלי הוא פשוט מושך אותי למטה. וכשאני מנסה להיות, וכשאני נחשף למורכבות שלי ולסיבוך שלי, אז אני מתגעגע לנשמה שלי הפשוטה הזאת, שיודעת, ששומעת. כל שופר זה דווקא מגלה לי שהכל הכי פשוט הוא מגיע מקבלת המורכבות שלי. זאת אומרת, אם אני לא מקבל את המורכבות שלי ואני מנסה להיות בן אדם פשוט, אז אני יוצר בן אדם מתוסבך. זה מה שנוצר ממני. אדם מורכב שלא מקבל את הפשטות שלו, משוואה, אדם מתוסבך. פלא גדול. כן, כי אני פשוט לא מקבל, אני בעצם מדבר דיבורים נורא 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 פשוטים, נורא הגיוניים, נורא מיישובים בדעתי, ואני לא קולט שאני מה זה הפוך על דעתי לגמרי. פעם אמר לי איזה חבר, במשך שנים ניסיתי להיות פשוט, עד שהבנתי שאני פשוט מבולבל. פלא גדול, איזה מתוק. הרגע שאני מצליח להסכים להיות במקום שאני נמצא בו, זה הרגע שבו אני יכול לתקוע בשופר. זה הרגע שבו אני יכול לשמוע את תקיעת השופר. הקול של תקיעת השופר, קול שופר, זה קול שמאפשר לי להיות צינור לדברים, לתת לדברים לעבור דרכי. זאת אומרת, כדי שאני אוכל לשמוע קול שופר, אני בעצמי צריך להיות שופר. לתת לקול לעבור דרכי. זה נקרא קול שופר. לתת לדברים בעצם לעבור דרכי, להוליד אותי למציאות חדשה. בזוהר הוא מביא שהשופר הוא נקרא היובל, שנת החמישים. הוא אומר שיש שופר שנקרא שנת החמישים, זה שופר שכשתוקעים בשופר הזה, כשתוקעים בשופר הזה, אז כולם יוצאים מעבדות לחירות. פלא גדול, זה מזכיר לי איזה מעשה נפלא. מעשה באיזה אדמור אחד שאני לא זוכר את שמו, שהוא היה אוהב מאוד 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 את הנכדים שלו, והמנהג הוא שבחודש אלול אנחנו תוקעים בשופר בכל יום ויום, במשך 40 ימים עד יום הכיפורים. אבל ערב לפני יום ראש השנה, אנחנו לא תוקעים כדי לעשות הפרש בין תקיעה של מנהג לבין תקיעה של מצווה, לכן ביום שלפני ראש השנה אנחנו לא תוקעים.
ואז זה סיפור כזה קצת ביידיש, שזה מה שעשה לי אותו, את הסיפור הזה נגע לי מאוד מאוד בלב. הסבא הזה היה משחק עם הנכדים שלו, ויום אחד אחד הנכדים שלו בא לסבא שלו ואומר לו, אני לא יודע אם אני אומר את זה נכון ביידיש, אני קצת מעוות את זה, אבל את הנקודה אתם תבינו. אומר לו, סבא, איך אומרים אחד ביידיש, מי שיודע? איינס? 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 איינס מור בלוז, ככה הוא אומר לו. זה פשוט גדול. אני אמרתי את זה חצי באנגלית, one more blues. הוא ניסה להגיד לו תקיעה, זה נכון? באמת אומרים תקיעה בלוז? זה קטע גדול, אני קראתי את הסיפור הזה, זה פשוט מתיקות עצומה. איינס, איך אומרים עוד? נוח, אז זהו, אז אני הרבבתי את זה ל-one more blues. נוח, אין, בלוז. פחות או יותר, כן? נוח, אין, בלוז. כך אומר לו, סבא, נוח, אין, בלוז. איזה פלא גדול, איזה מתיקות. הסבא אמר לו, תשמע, אי אפשר, זה ערב ראש השנה, לא תוקעים בשופר. ואמר לו שוב פעם, סבא, נוח, אין, בלוז. בקיצור, שבר אותו עם הבלוז הזה, לגמרי. הוא נתן לו אותה בבלוס בערב ראש השנה, סבא, ועד שהילד היה שמח, הוא לא יכול לראות אותו. ממש ככה. ואז ראש השנה הגיע, התקיעות בשופר הגיעו, והסבא היה תוקע בשופר, ורגע לפני התקיעות בשופר הוא אומר, ריבונו של עולם, אתמול חטאתי, אני תקעתי בשופר, ואמורים לא לתקוע בשופר בגלל שצריך לעשות הפסקה, אבל הנכד שלי כל כך ביקש נוח עין בלוז, אז אני מבקש ממך ריבונו של עולם, גם ממך אני מבקש, תקע בשופר גדול לחירותנו, נוח עין בלוז. פלא גדול, איזה סיפור, סיפור מפיל אותי, הוא הפיל. יש לנו את הבקשה הזאת של יתקע בשופר גדול. יש שופר קטן ויש שופר גדול, מובא בספרי החסידות. השופר הקטן זה בעצם המקומות שבהם הקטנים שאני מנסה להשתחרר מהם, הם מעוררים את השחרור העמוק של הנשמה שלי, שנקרא שופר גדול ברמת העולם, ברמה אוניברסלית. גם שלי ברמה אוניברסלית, גם של העולם ברמה אוניברסלית. תקע בשופר גדול. אני מבקש לצאת מהשופר הקטן, להשתחרר מהשופר הקטן עד השופר הגדול, שחרור עמוק. כדי להצליח לשמוע כל שופר, אני חייב לבוא, אני לא חייב כלום, אבל יש לי עניין לבוא כמה שיותר בהרפיה, כמה שיותר להפוך את הגוף שלי לכלי תעודה, לא לכלי מלא, אלא לכלי תעודה, לתת לשופר לתקוע בתוכי, לעבור דרך הנקבים שלי, דרך האוזניים שלי, ממש לעבור דרך הגוף שלי ולהמשיך את התקיעה הזאת, תקע בשופר גדול לחירותנו, כדי לצאת מעבדות לחירות. פלא גדול. היכולת שלי לצאת מעבדות לחירות היא לא להתעלם מהגוף שלי. זאת לא דרך לצאת מעבדות לחירות. זו דרך עוד יותר גדולה להסתבך ולהתנתק. הדרך העמוקה לצאת מעבדות לחירות היא לקבל את המורכבות של האישיות שלי, ודווקא איתה להסכים לתקוע בשופר. עם זה אני בא לבורא, לא עם שום דבר אחר. עם זה אני בא לחיים, לא עם שום דבר אחר. עם זה אני בא למערכת זוגיות, לא עם שום דבר אחר. אני לא מנסה לשנות את המבנה גוף, נפש, רוח, נשמה שלי. אני מנסה דווקא דרכם להשתמש בהם ככלי תקיעה בשופר. פלא גדול, זה עמוק. לוקחים את השופר איתנו לתפילה. בתפילה יש בעצם חלק שנקרא מלכויות, זיכרונות ושופרות. אלה שלוש ברכות שבהם תוקעים בשופר. מלכויות, כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות, כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, ושופרות, ובמה בשופר. ההמלכה זה בעצם החלק שאני מסכים לקבל דבר חדש שאני לא מכיר. אמת חדשה שאני לא מכיר. האמת הישנה שלי היא יוצרת אותי מהאמת החדשה שלי. ההמלכה היא בעצם מאפשרת לי
למשהו חדש להיכנס בתוכי. ההמלכה היא בעצם מאפשרת לי להיות נוכח ולשמוע את את האמת. בהרבה דברים אני אומר דברים לעצמי או לחברה או לסביבה, ואם אני אסכים לחקור את הדברים האלה, אני אגלה שבדברים האלה חלק ממה שאני אומר הוא לא כנה. הוא מגיע מפחד, הוא מגיע מאכזבה, הוא מגיע מדרישה של הבן אדם שלידי. כל הדברים האלה מולידים לי תיאוריות על החיים, אידיאולוגיות על החיים, ומשאירים אותי בתוך המעגל של אני הישן. יש לי בקשה בעצם להשתחרר מאני הישן ולהגיע לאני חדש. היכולת שלי להגיע לאני חדש היא יכולת שנקראת המלכה. אני ממליך על עצמי טוב, אני ממליך על עצמי אמת, ואני מוכן גם להימלך עם ההמלכה הזאת, להתייעץ איתה. אני מוכן להתייעץ עם האמת שאני בחרתי, עם הטוב שבחרתי. זיכרונות זה מאוד מאוד עמוק, כיוון שזיכרונות זה להיזכר במשהו שעדיין לא פגשתי בעצמי. יש זיכרונות שעשיתי ואני כבר לא זוכר ושכחתי, אבל יש להיזכר במשהו שעדיין לא פגשתי בי. איזו יכולת שאני יודע שהיא קיימת בי, אבל עוד לא הצלחתי לפגוש אותה. זה הזיכרון העמוק ביותר. ויש לי בקשה להיזכר במי שאני, כמו שנאמר במלך האריות, שכחת מי אתה. ולכן שכחת מי אני, או הפוך, אני לא זוכר, אבל... שכחת מי אני? ככה? שכחת מי אתה, ולכן שכחת מי אני. להיזכר זה להצליח להיזכר במשהו שאני יודע שאני עוד לא פגשתי אותו אפילו בעצמי, באיזה איכות של עוצמה שקיימת בתוכי, איכות של חירות שקיימת בתוכי, שאני מפחד ממנה. אבל כיוון שהייתי בהמלכה, המלכתי על עצמי בעצם את המקום שמסכים להיות בהפתעה, אז אני יכול להיזכר במשהו שאני עוד לא פגשתי על עצמי, איזה הפתעה שהולכת להגיע. ובמה בשופר, דווקא בלשאת את נסיעת ההפכים שיש בתוכי, יש בתוכי צד מסובך טילים, ויש בתוכי צד פשוט בתכלית, וזה אני. אני לא רוצה להיות משהו שאני לא. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אהיה משהו שאני לא. הבן אדם שאוהב אותי בעולם לא רוצה שאני אהיה משהו שאני לא. החברים שלי לא רוצים שאני אהיה משהו שאני לא, וגם המשפחה שלי באמת לא רוצה שאני אהיה משהו שאני לא, גם אם היא תגיד אחרת. היכולת שלי להיזכר היא תלויה ביכולת שלי להשתחרר. השופר הוא משחרר אותי מאיך החיים אמורים להיות, והוא מגלה לי מה קורה. זה הכל הכי פשוט שיש בעולם. לקראת סוף היום יש חלק שנקרא תשליך. החלק שנקרא תשליך אומר לי, תשליך נשמה, תשליך. אנחנו מגיעים למקום שיש בו בור או באר עם מים או גיגית, אם אין, ואנחנו משליחים. רגע לפני התשליך, שאני בעצם רוצה להשליך את כל מה שאני לא, יש לי בקשה גדולה לגשת למראה, לעמוד מול המראה, להסתכל על מה שאני רואה במראה, שזה כנראה יהיה אני, ולהגיד ככה, אני ממש מתרגש להכיר אותך. ממש בא לי להכיר אותך. שמעתי עליך הרבה, אבל אני רוצה להכיר אותך. אני רוצה לדעת מי אתה, ואני מרגיש שהשנה אני הולך להכיר אותך, ואני ממש, ממש, ממש מתרגש מזה. מלהכיר דבר חדש, אני חדש, שאני עדיין לא מכיר. ממש מתרגש להכיר אותך. כמאמר השיר שהזכרנו, קולי נעלם, ליבי נרגש, בא לשכונה בחור חדש. פלא גדול. הבחור הזה זה כל אחד ואחת מאיתנו. זה הנקודה שאנחנו מבקשים, שנה חדשה, זה אני חדש. כשאנחנו משליחים, אנחנו גם משליחים את הכאב שלנו, אבל אנחנו גם משליחים את האמת שלנו,
אמת מארץ תצמח ותשליך אמת ארצה. אני מוכן להשליך את האמת שלי למציאות, שתתהפך לכנות, למציאות כנה, לא איזו אידיאולוגיה גבוהה, אלא הכנות של החיים שלי. אני רוצה לפגוש את עצמי מלמטה, לא מלמעלה, לא מגבוה. ואני לא יודע מה הולך לקרות. סיפור נפלא ששמעתי, אשתי היקרה, מן הסתם. סיפור על האדמור מצאנז, אני חושב שקוראים רבי חיים מצאנז. הוא שאל את אחד מהחסידים, תגיד, מה היית עושה אם היית מוצא עכשיו ברחוב סק מלא במאה תינרים של זהב? הסתכל עליו, אומר לו, כמובן שהייתי מחזיר את הסק הזה לבעלים שלו. אמר בענווה החסיד, הסתכל עליו הרבי ואמר לו, שותה אתה. לא פשוט, אבל כך הוא אמר לו. ניגש אל עוד חסיד, אומר לו, תגיד, מה היית עושה אם היית מוצא ברחוב סק של 100 דינרי זהב? אומר לו, האמת, אני אגיד לך, כנראה הייתי לוקח אותם לעצמי. אומר לו, אתה רשע? אומר לו, אבל שמעתי שהוא אמר שהוא היה נותן אותם. אומר לו, אז אתה שקרן? קיצור, יצא מזה נוראי, כל הכיוונים, כל יצא כזה, בה. תפס את הרבי השלישי, אומר לו, תגיד, את החסיד שלו השלישי, מה היית עושה אם היית מוצא סק של דינרי זהב על הרצפה? אומר לו, שמע רבי, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע. אין לי מושג איך הייתי באותו רגע. אם הייתי במדרגה שלי הגבוהה, מחובר לעצמי לגמרי, כולי באיזה טוב מוחלט, בוודאי הייתי מחזיר אותה לבעלים. אבל יש מצב שלא הייתי שם באותו רגע, ו... כל התירוצים האחרים וכל הסיבות האחרות היו פוגשות אותי ואומרות לי פשוט שאני זקוק לכסף הזה ואין עליו שם עכשיו, והייתי לוקח אותו לעצמי. אמר לו, אתה איש חכם, ממך אני רוצה להיות, איתך אני רוצה להיות. היכולת שלי להכיר בכתבים שלי ולהכיר בחסרונות שלי ולהכיר בקצוות שלי, היכולת להכיר בעצמי, היכולת שלי להתפתח, היא היכולת שלי להתחדש. יש לנו תפילה גדולה לקחת את השנה הזאת בטוב, ממש. וכדי לקחת את השנה הזאת בטוב, יש לנו עוד תפילה לקחת גם את ראש השנה בטוב. לאפשר לעצמי לקחת אותו בטוב, זאת אומרת, לאפשר לעצמי להיות במציאות שאני הולך להיות בה. זאת אומרת, אני לא יודע מה הולך לצאת שם. יכול להיות שיהיה לי את הגבעים שלי, שיהיו לי תפילות מעוררות השראה, ויהיה לי פשוט כיף עם המשפחה שלי, והחברים שלי יהיו לצידי, ויש שם איזה משהו מופלא, ויכול להיות שיהיה לי איזה, כמו שאומרים, רבינה כזאת רצינית, נכון? אני אומר את זה טוב, אולי לא, איזה שכלה נפשי, איזה ג'יפה נשמתית כזאת שתרבוץ עליי כל ה-48 שעות האלה, איזה כבדות מלנכולית, וגם זה יהיה בסדר. כי אנחנו מרבים בסימנים טובים. איזה יופי, יצאו לי יומיים פשוט של דיכאון, בטח הולכת להיות שנה מופלאה. כשם שלא התעוררתי השנה הזאת, ככה אזכה לשינה טובה ומתוקה גם השנה הזאת. יהי רצון מלפניך. שתזכה אותי לעבוד בנחת רוח כמו שהייתי השנה, בראש השנה. הנקודה היא לקחת את הדברים בטוב, לאפשר לדברים לקרות, לקבל את הדברים כמו שהם, לתת לשנה טובה להתחדש מאליה, להתחדש בטוב, להפתיע אותי. אני לא יודע מה הולך לקרות השנה, אבל אני מאמין שהולך לקרות דברים טובים. היום הרת עולם, היום משהו טוב הולך לקרות. פלא גדול. יש לנו תפילה כזאת. יש לי עוד איזה מעשה קטן שאני אספר לכם, זה בסדר. סיפור שאני מאוד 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 אוהב.
שהוא מזכיר לי כל פעם כמה, ברגע שאני מצליח להשתחרר מנזקקות, אני יכול להיות עם קול של אמת ושל כנות. זה סיפור שקראתי לפני כמה שנים, שהוא מעשה שמסופר על הבעל שם טוב הקדוש, הוא היה מספר את המעשה הזה לפני התקיעות בשופר. מעשה בנער אחד שהיה בנו של המלך. למלך היה ילד אחד, וזה היה הנער הזה. עוד כשהילד קטן, לפני שהוא ידע עוד לדבר, היה לו את היכולת של לקרוא לאבא שלו בלי מילים. היה קורא לו בקול פשוט, הכי פשוט שיש. כשהיה שומע את הקול הזה יוצא מהילד שלו, הוא פשוט היה עוזב את הכל, עוזב את הבירוקרטיה, עוזב את המלחמות, עוזב את התכסיסים, וחוזר להיות פשוט כמו הבן שלו. הוא רץ אליו והוא רץ אליו, מרים אותו באוויר, ילד קטן בן 3 שנים, בן 2, והילד שאבא שלו מרים אותו, הוא מקבל את כל מה שהוא צריך. והזמן עבר והילד הפך להיות ילד פיקח, פיקח ושובב, עבר ככה עם הבריצה, והכיר את כל המחילות הכי קטנות שנמצאות בתוך הארמון. הוא היה יודע איך לברוח מהשומרים, בלי שהשומרים ישימו לב, הוא יודע איך לצאת מהארמון אל הממלכה, בלי שהשומרים ישימו לב, ולחזור בדיוק לפני ארוחת צהריים, מאחד מהבורות שהוא חפר בחוכמה. הזמן עבר והילד גדל, כשהגיע לגיל 15, אבא קרא לו לשיחה, ואמר לו, שמע, בני היקר, אני אוהב אותך, אתה הדבר הכי יקר שיש לי בחיים, אבל אני רוצה להעניק לך את המלכות בעודי חי, ואני מבקש שתצא למסע, לדרך החיים. כי מלך חייב להיות בעל הידע של להכיר את כל העולם שלו. לכן לך ותלמד את כל השפות של העולם שלך. העולם שלך הוא גדול, יש בו 70 שפות, תלמד את כולם. ותלמד 10 מיני חוכמות, וכשתלמד, תחזור ותדע את החוכמות ואת השפות, תחזור לפה ואני אקבל אותך בידיים פתוחות, ותוכל להיות המלך. הילד הזה הוא יוצא למסע, מנער הוא גדל, והשרים הגדולים והמלך ליוו אותו עד גבעה מסוימת ונתנו לו צידה לדרך ובגדים של מלכות ובגדים להחלפה, אבל המטבעות החליפו את עצמם במטבעות אחרות של מדינות אחרות, והבגדים החליפו את עצמם בבגדים של אנשים זרים ממדינות זרות. לאט לאט הוא למד 70 מיני שפות שונות. הזקן צמח והשיער גדל, והשפות שבתוכו השתנו משפה לשפה. לא הייתה שפה שהוא הניח ולא הייתה חוכמה שהוא השאיר בצד. הסקרנות שלו והתשוקה שלו לגדול הלכו וגברו. עברו 20 שנה והוא הגיע לגיל 35, שוטף את הפנים שלו בנהר ורואה שהוא כבר איש. החליט לקחת את הסוס החדש שהחליף אותו לפני שנה, ולרכב וחזרה לממלכה שלו. הוא חזר לממלכה שלו, שמח ויודע 70 שפות. רק הייתה שפה אחת שהוא שכח, את שפת האם שלו. Thank you.
מגיע לממלכה, הוא מזהה אותה כמו את כף ידו, הוא פוגש את האנשים שם, מחייך אליהם, והם מחייכים אליו, כי הם אנשים שמחייכים. הוא לא זוכר את האנשים האלה, אבל אנשים נחמדים. הוא רואה את השומרים, והוא מנסה לשאול אותם, איך, מתי יכול בדיוק להיכנס לארמון, לפגוש את אבא שלו, אבל הם לא מבינים אף שפה שהוא מדבר. הוא מנסה לדבר איתם בשפת האם, אבל הוא לא זוכר. הוא מתחיל להתעצבן עליהם שהם לא מבינים אותו, והם מתחילים להתעצבן עליו שהוא לא מובן. הם לא בטוחים הוא משוגע, או גנב, או איזה איש בעייתי אחר, אולי מרגל, ונוצרת שם איזה תגרה של כאב, של פציעה, של חוסר הבנה, של חוסר תיאום, של אכזבה עמוקה. הוא הגיע כל כך תמים אחרי 35 שנה, והצליח להיות אדם פגוע בכמה דקות. ראה עוד כמה שומרים והבין שגם הם הולך לחטוף מכות אגונות, והבין שהוא כבר לא יכול לגשת יותר לארמון של אבא שלו. הסתובב בין האנשים שנמצאים בממלכת ילדותו, והוא לא מבין מילה מה שהם אומרים. אין לו כוחות ללמוד מחדש את השפה הזאת. זה לא נשמע לו הגיוני עכשיו להתחיל ללמוד את הכל מההתחלה. זאת השפת אם שלי, זה הבית שלי. ואני מרגיש זר. זה לא שלי. הלב שלו התמלא בשנאה ובכעס. באכזבה מעצמו. באכזבה מהעולם. הוא ישב בחצות לילה עם הראש בתוך הברכיים שלו, מרגיש כל כך קרוב לאבא שלו ורחוק מאי פעם. בחצות לילה פתאום עלה בליבו מחשבה. הוא אמר לעצמו, באמת את השפה שכחתי, אבל יש משהו בפנים שאני לא אשכח לעולם. יש קול פשוט שאני לא אשכח אותו אף פעם. הוא הסתובב ליד הארמון, והוא מצא שם בור שילד בן 5 חפר אותו כשהיה צעיר, בקפידה גדולה שאפילו השומרים הכי ותיקים לא יודעים על הבור הזה, והצליח להשתחל ילד קטן בן 35 בבור שהוא קצת קטן עליו, אבל איכשהו הצליח להיכנס לתוך המרחב של הארמון. הוא התגנב והתחבא מתחת לחלון של אבא שלו. הוא ידע שיש לו הזדמנות אחת לקרוא בקול פשוט, עד שהשומרים יתפסו אותו ויפגעו בו ואולי אפילו יהרגו אותו. הוא עמד מתחת לחלון וקרא. השומרים שמעו את הקול הפשוט ומיד רצו אליו. עסקו אותו באזיקים, קבלו אותו בכבלים. הוא קיבל מנה אגונה של כאב, של ביזיון ושל מכות. אבל אבא הספיק לשמוע את הקול. האם זה אתה בני, אהובי? הוא מיד קם,
שם את הכתר על הראש, מבש את החלוק שלו ורץ למטה לגינת אגוז. מיד הוא נזף בכל השומרים שבעולם, והוא רץ ורץ וחיבק והרים באוויר, לפחות ניסה, ילד קטן בן 35 שנים. פלא גדול. פלא גדול. בעל שם טוב הקדוש היה מספר את הסיפור הזה לפני התקיעות בשופר, כי זה הסיפור של כולנו. התסכול הזה, האכזבה הזאת, שאני לא זוכר איך עושים את זה, איך מדברים, איך מתגשמים פתאום. איך עושים את זה? זה אמור להיות כל כך פשוט, אבל זה כל כך מסובך, כי יש דברים שהם פשוט נמנעים ממני מלהבין. אל תעזוב את הגוף שלך, את הנפש שלך, זה חלק בלתי נפרד ממך, תאהב אותם. אל תעזוב את הסיבוך של החיים שלך ואת המורכבות שלך, כי זה חלק בלתי נפרד ממך. אבל תסכים להיזכר בכל הפשוט, ותוכל לקבל בחזרה את ההדרכה שלך למה הצעד הבא. איזה זכות ענקית.